אם רצפת הגן לא תעבוד כמו שצריך, כל אברי הגן שלנו בעצם ירדו למטה. אחת משלוש נשים תתמודד במהלך חיה עם דליפת שתן. האם אימוני כוח פוגעים ברצפת האגן? אני לא רוצה להלחיץ אתכם. רצפת האגן עוברת איזושהי דרמה. אוקיי, אבל אז יש לי דליפות באימונים. 40% מהנשים התמודדו עם כאב ביחסי מין. ופה כבר אין מנוס מניתוח. יש לרצפת האגן חלק בתפקוד המיני. מה זה בעיות ברצפת האגן? בוא נבדיל בין נורמלי לנפות. תעצרי, אל תעשי משהו שכואב לך. רוב הנשים בכלל לא יודעות שיש להן צניחה. כמה את יודעת על רצפת האגן שלך? על החשיבות שלה, התפקידים שלה, ומה יכול לפגוע בה? בפרק של היום זכיתי לארח את הדס גליישר, פיזיותרפיסטית רצפת האגן ומתמחה בפציעות ספורט. שתענה לנו על השאלות הכי נפוצות בנושא ותפריך את המיתוסים הכי ותיקים בתחום. בלי עיכובים נוספים, אני יוב, וזה הפודקאסט של אסו. Live Active, Stay Unique. בואו נתחיל. כל אישה בעולם שמעה מתישהו את המושג רצפת אגן. אבל תעצרי כל אישה אקראית ברחוב, אולי אחת, שתיים ידעו להגיד לך מה זה, איפה זה, איך זה נראה, איך זה מתנהג, איך זה מרגיש. אז בואי נתחיל בבסיס של הבסיס. מה זה בכלל רצפת אגן? טוב, אז כשאנחנו מדברות על רצפת אגן, זה איזשהו אזור קסום ובאמת נכבה מהעין. וכשאנחנו מדברות קודם כל על איפה זה, אז יש לנו את האגן הנשי. אגן, אנחנו יודעות איפה הוא, בסדר? הקרקעית שלו זה בעצם רצפת אגן. עכשיו, מה זה בכלל רצפת אגן? אז רצפת אגן מורכבת מרקמה רכה ברובה של שרירים, רצועות, גידים, פסיה, כלי דם, עצבים. כשהעיקר זה בעצם שרירים. שריר, כמו שרירי הזרוע, יש לנו גם שרירים ברצפת אגן. ההבדל בין שרירים אחרים, רגליים, ידיים, זה שיש להם תפקידים קצת יותר ייחודיים. לרצפת אגן הנשית יש שלוש תפקידים עיקריים. התפקיד הראשון זה תפקיד של עיצוב ותמיכה. אם רצפת אגן לא תעבוד כמו שצריך, כל אברי האגן שלנו בעצם ירדו למטה. מפה מגיעה המילה צניחה, שאני לא אוהבת אותה, אם תרצי נדבר על זה בהמשך. אני רוצה. הדבר הנוסף זה שהיא חלק מקומפלקס של שרירי ליבה. בסדר? אם מלמעלה יש לנו את שרירי השרפת, מקדימה את שרירי הבטן, מאחור את שרירי הגב, מלמטה יש לנו את שרירי רצפת אגן. כשאחד מהם נפגע, כשאחד מהם לא עושה את העבודה שלו, משהו בעיצוב של הגב נפגע. ואז יכולות להגיע סימפטומים של כאבי גב, סימפיוליזיסים זה בהיריון, כל מיני דברים כאלה. זה התפקיד הראשון של רצפת אגן. התפקיד השני... את יכולה, לפני שאנחנו עוברות לתפקידים, להסביר איך זה נראה, כי אני, לפני שממש נכנסתי לעולם הזה, לפני שעשיתי נגיד קורס אימון נשים בהיריון, ממש לא היה לי מושג, ואני דמיינתי כמו איזה מין דיקט כזה, כי אומרים רצפת אגן, חשבתי על איזה משטח ישר, שכשהוא מקובץ אז הוא סגור, וכשהוא רפוי אז הוא נפתח, וזה ממש, חשבתי שזה כמו איזה רצפה. אז זה לא בדיוק ככה, רצפת אגן היא באיזשהו מבנה של ארסל כזה, שהשרירים העמוקים, זה קצת קשה להעביר את זה במילים, אבל השרירים העמוקים הם בין מבנה של ארסל, שבעצם היא תומכת את האיברים שיש בפנים, שזה מערכת השתן, מערכת המין ומערכת עיכול, והשרירים השטחיים יותר אחראים על הסגירה, אז הם יותר שרירים טבעתיים. אז יש לנו את השכבה השטחית, שזה יותר שרירים שאחראים על סגירה, והם שרירים טבעתיים, ויש לנו את השרירים העמוקים יותר, שהם יותר אחראים על התמיכה והרמה, שיש להם איזשהו מבנה של, נקרא לו ארסל. ובעצם כל האיברים הפנימיים שלנו, סוג של יושבים על הדבר הזה. כן. אז אפשר להגיד שהיא ממש חשובה. כן. קודם כל, רצפת אגן ממש חשובה. שוב, כשהרגל עובדת לנו, אוקיי, אז יהיה לנו קצת קשה להזיז את הברך, אבל כשרצפת אגן לא עובדת לנו, אז יהיה לנו צליחה, יהיה לנו דליפות שתן, אנחנו נדבר אחרי זה על כל הדברים שיהיו לנו, אבל ממש תפקודים חשובים בבריאות הנשית שלנו שממש נפגעים. יצא לך להגיד כמה פעמים בבריאות הנפשית, וכמה זה, כמה זה נשית, לא נפשית, כמה זה חשוב לנשים, גם לגברים יש רצפת אגן. גם לגברים יש רצפת אגן. האם היא נראית אותו דבר? היא נראית דומה אבל שונה. אצל גברים יש רק שני פתחים, אין להם בעצם את הנרתיק. אצל גברים יש פרוסטטה, שזה עוד איזשהו מבנה שעוזר, נגיד, בסגירה של השופחה. השופחה של גברים היא הרבה יותר ארוכה, 17-18 סנטימטר לעומת 3-4 סנטימטר. אצל גברים גם יש עניינים ברצפת אגן, גם יש להם סימפטומים ברצפת אגן. זה הרבה פחות נפוץ. אם כן, אני אגיד שהמודעות אצל גברים היא עוד יותר גרועה מאשר אצל נשים.
כן, אני לא חושבת שיש גבר שיודע שיש לו רצפת אגן ויכול להפעיל אותה. אז לכל הגברים יש רצפת אגן, לרוב היא פשוט יותר מתפקדת ביחס לנשים. זה בגלל שנשים בדרך כלל חוות טראומה הנורא גדולה על רצפת אגן, שזה הריון ולידה, או שזה לא בדיוק נכון? לא הייתי קוראת לזה טראומה, אבל כן, יש להם, קודם כל הן משתנות. יש לנו מחזוריות חודשית של הורמונים, אז גם בתוך החודש יש את השינויים האלו, וגם בכלל במשך החיים יש לנו הרבה שינויים, בין אם זה הריון, לידה, גיל מעבר, אחרי גיל מעבר, זאת אומרת יש הרבה שינויים גם בתוך החודש, גם תקופות בחיים שמעמיסות יותר או פחות על רצפת אגן, אבל כן, אצל נשים רצפת אגן בא לידי ביטוי יותר פעמים בחיים. היית אומרת שהריון, תקופת ההריון והלידה, לא היית מגדירה אותה כטראומה? לרצפת אגן, כי זה מה שאני שמעתי ב... אני לא אוהבת המילה טראומה. טראומה זה משהו שלילי. הריון ולידה זה משהו שהוא חיובי, ומשהו שהוא חלק מהחיים שלנו. כאילו, אני ילדתי פעמיים בחיים. נכון, רצפת אגן שלי השתנתה. בכלל הגוף שלי השתנה, הבטן שלי השתנתה. להגיד שזה טראומה, זה לייחס לזה משהו מאוד שלילי. אני מסתכלת על זה כאל, על משהו חיובי. חלק מהחיים. זה פשוט עומס, זה פשוט יותר עומס על רצפת האגן. מה קורה בעצם בהיריון? נפח הדם גדל, הרצועות ובכלל הרקמות הרכות, מופרש פרוגסטרון ורלקסין, שבכלל מרכך את כל הרקמות הרכות כדי לעזור לנו בעתיד, בלידה, למעבר של התינוק בתעלת הלידה. יש לנו פחות עיצוב מפרקי, יש לנו... אז כל הדברים האלה, הן במרכאות מחלישות את רצפת אגן, אבל בעצם זה לא מחליש את רצפת אגן, זה איזשהו עומס שיש על רצפת אגן, ברגע שתגיע הלידה, שוב יש שם איזושהי מתיחה גדולה, אני קוראת לזה דרמה, בסדר? רצפת אגן עוברת איזושהי דרמה, ואחרי זה הגוף, אני לא אגיד יחזור לעצמו, כי אין לנו איזושהי מטרה להחזיר את עצמו, לחזור לאיזושהי נקודה אחרת, אבל כן אפשר לשקם אותו. זאת אומרת, רצפת אגן... רצפת אגן תקינה ובריאה ארוכה לשאת את העומס הזה, כן, בתיאוריה. כן, וגם אם יבואו שינויים, אוקיי, נתמודד איתם כשהם יבואו. אז בואי נחזור עכשיו למה התפקיד והחשיבות באמת של רצפת אגן. אוקיי. מה היא עושה? אוקיי, אז יש לנו שלושה תפקידים חשובים לרצפת אגן. התפקיד הראשון זה באמת תמיכה וייצוב. התפקיד השני זה, יש לרצפת אגן חלק בתפקוד המיני. בין אם זה במבנה, בנרתיק, בדגדגן, בבלוטות סיכה. רואים במחקרים שנשים שיש להם רצפת אגן חזקה יותר, אז קל להם יותר להגיע לעוררות מינית או לסי מיני. והתפקיד השלישי שחשוב זה שיש לרצפת אגן חלק משמעותי בשליטה על סוגרים. אז בין אם זה הסוגר הקדמי ואז לא יהיו דליפות שתן, ובין אם זה הסוגר האחורי ואז לא יהיה שליטה על גזים או על צואה. זה לא התפקידים החשובים של רצפת אגן. מתי חשוב ונכון לעבוד עליה? זאת אומרת, זה משהו שתמיד צריך להיות במודעות שלנו, או לפני שאנחנו מתכננות כניסה להיריון, או בהיריון, או קצת אחרי לידה? אני מבחינתי, אני גם נמצאת בטיקטוק הרבה, והרבה צעירות כותבות לי הרבה פעמים, הכל בסדר עם רצפת אגן שאני צריכה להתייחס אליה? לא. כזה פשוט, אני בעד לא לעורר פילים משנים. אם את צעירה, אם מעולם לא היית בהיריון, אם את לא מתכננת הריון כרגע, אם הכל בסדר ברצפת אגן שלך, אנחנו עוד רגע נעבור על כל הדברים שיכולים להתעורר ברצפת אגן. אם הכל בסדר ברצפת אגן שלך, אין סיבה להתייחס אליה. כשאת מאמנת אישה, והיא מרימה את היד, מה השריר הראשון שנכנס לפעולה? בפעמים זה הטרנספרס אבדומיניס. זאת אומרת, חלק משריר ליבה עובדים מוקדם יותר. אותו דבר רצפת אגן. באימון רצפת אגן תהיה חלק פעיל. את אולי לא תשימי לב, את אולי לא... את לא תתייחסי לזה. אם הכל בסדר, לא צריך להתייחס לזה. זה לא אומר שהיא לא עובדת. תאמני את הגוף שלך מצוין. עכשיו, יש תקופות בחיים שכן כדאי להגיע לפיזיותרפיסטית לרצפת אגן. בין אם זה בהיריון כהכנה ללידה, בין אם זה שיקום אחרי לידה. אנחנו מדברים על גילאים צעירים יותר. גיל ההתבגרות, גילאי ה-20 המוקדמות, הרבה פעמים נשים מגיעות אליי בגלל כאב ביחסי מין, אנדומטריוזיס. בגילאים מבוגרים יותר, אז זה גיל המעבר או דליפות שתן. זאת אומרת, יש תקופות בחיים שכדאי להגיע לפיזיותרפיה לרצפת אגן. אם שום דבר לא מפריע לך ברצפת אגן, אין צורך להתייחס אליה. אם משהו מפריע לך, אז כמובן שלהתייחס, להגיע לפיזיותרפיה, להתייחס אליה באימונים. אבל אם הכל בסדר, אפשר להירגע ממנה. אפשר להרגיע מרצפת אגן שלנו גם לפעמים. אם רצפת אגן שלי חלשה,
מה אני יכולה לראות, איזה תסמינים אני יכולה לחוות, למה אני צריכה לשים לב, איך אני יודעת ש... אוקיי, זאת בעיה ברצפת אגן. אוקיי, אז אני קצת אדייק את זה, כי יש לנו תסמינים של חולשה ברצפת אגן, ויש לנו תסמינים של קיבוץ יתר, ויש לנו תסמינים של שליטה. אז מתי בכלל, מה זה בעיות ברצפת אגן? אם קודם אמרתי שברצפת אגן יש את מערכת השתן, המין והעיכול, אז בכל אחד מהם יכול להיות סימפטומים שיבואו לידי ביטוי ברצפת אגן. אז אם ניקח רגע את מערכת השתן, הסימפטומים בה יכולים להתבטא בדליפות שתן, בתדירות גבוהה שהולכים לשירותים. אם אישה אומרת לי שהולכת 6-8 פעמים ביום, מצוין, זה הנורמה. אם היא הולכת כל חצי שעה, שעה, אז משהו פה כבר לא תקין, כל היום שלה מתנהל סביב השלפוחית. דחיפות חזקה למתן שתן, לא פיפי שנבנה בהדרגה ולאט לאט מרגישים, אלא פיפי שמגיע בבת אחת מ-0 ל-100. קימה בלילה מרובה לשירותים. חוסר של תחושת התרוקנות, את הלכת לשירותים, את צריכה לחזור אחרי 5 דקות. כל מה שגורם לך להתעסק סביב השלפוחית שתן שלך, יכול להיות שפיזיותרפיה יכולה לעזור. ויש מקרים שזה לא רלוונטי, נגיד אם אני בן אדם ששותה, לא אני, אבל אם אני בן אדם ששותה מלא מים, יכול להיות שזה לא רלוונטי, כי אני באמת צריכה להתרוקן כל חצי שעה? כשמגיעה אל האישה, אני עכשיו אמרתי כזה רשימת מקולת מקוצרת, אבל כשמגיעה אל האישה, אם נגיד דליפות שתן, אז אני עושה לה איזשהו בדיקה אפילו של כמה היא שותה, לעומת מה משקל הגוף שלה ומה המאמצים שהיא עושה, אם היא בהיריון, אם זה קיץ, אם היא עושה ספורט, אם היא מניקה, אם... זאת אומרת, אני בודקת האם היא שותה כמו שצריך. יש הרבה נשים סביב ספורט בכלל, או ירידה במשקל, ששוטות המון, הגוף לא תמיד צריך את הכמויות האלו, וברור שזה יבוא לידי ביטוי בשירותים, בסדר? לפעמים, הרבה פעמים כשאנחנו מדברים על שלפוחית שתן, הרבה מהטיפול זה בכלל הרגלי שירותים, הרגלי שתייה והרגלי שירותים שצריך לטפל בהם. כשאישה שותה יותר מדי צריך להוריד לה את השתייה, בסדר? זה לא טוב לאלקטרוליטים בגוף, זה לא טוב לתפקוד של איברים חיוניים בגוף. נכון, זה יעזור לה לרדת במשקל, אבל לרדת במשקל זה לא הדבר היחידי. אבל כן, זה גם משפיע על רצפת אגן, לטווח רחוק שתייה כל כך מרובה. אז אם שותים הרבה, אז אני בדרך כלל שמה בריקסים, ואם שותים לא מספיק, אז אני דוחפת נשים גם לשתות יותר. אבל כן, ברור שיש קשר. ככל שתשתי יותר, תלכי יותר לשירותים. את לא תשתי, את לא תלכי לשירותים. אוקיי. אז זה לא כלל אצבע, זאת אומרת, אין שחור ולבן ולא יהיה שחור ולבן. זאת אומרת, זה לא שאם את מתפנה כל חצי שעה, יש בעיה ברצפת אגן. לא, אם את הולכת כל חצי שעה לשירותים, זה לא בהכרח בעיה של רצפת אגן, אבל זה בעיה בתפקוד שלה, של פוחית. כן. את לא אמורה ללכת כל חצי שעה לשירותים. אז המערכת הבאה זה מערכת המין. וסימפטומים ברצפת אגן יכולים להתבטא בתחושה של כובד, מלאות בנרתיק, כאילו משהו שיוצא משם. הרבה פעמים זה ילמד אותי שיש איזושהי צניחה ברצפת אגן. סימפטומים נוספים במערכת המין זה יובש או כאב ביחסי מין, וזה יכול להיות בגילאים צעירים, וזה יכול להיות סביב הריון ולידה, וזה יכול להיות גם אחרי גיל מעבר. בועות אוויר שיוצאות מהנרתיק, הרבה פעמים זה ילמד אותי שיש, או שלפעמים זה משהו מבני, אבל לפעמים זה חולשה ברצפת אגן. אנדומטריוזיס, הרבה נשים מגיעות אליי סביב כאבי מחזור. והמערכת השלישית זה מערכת העיכול, שסימפטומים בה יבואו לידי ביטוי ביצירות, שלשול, או עצירות שלשול לסירוגין, כאב או דימום בזמן יציאה, פיסורה, דחורים, כמו שיש אי שליטה על שתן, יכול להיות אי שליטה על גזים או על צואה. אז זה בגדול. איפה עובר הגבול בין רצפת האגן שלי חלשה, למשל ילדתי ממש לא מזמן, ואני יכולה לעשות הרגלים בבית ולחזק ולעבוד על זה, לבין אני בבעיה ואני צריכה לקבל עזרה מקצועית או ייעוץ מקצועי? אני לא מאוד אובייקטיבית, אני פיזיותרפיסט לרצפת אגן. מבחינתי כל אישה שעברה לידה כדאי שהיא תעבור אצל פיזיותרפיסטית לרצפת אגן. למה לא כל אישה שיולדת שעוברת לידה וגינלית, לא פשוט הולכת לפיזיותרפיסטית רצפת אגן? אני מבחינתי כל אישה שעוברת כל לידה, גם קיסרי. מה ההבדל? היא סחבה את העובר הזה, היה לה משקולת 9 חודשים על רצפת אגן, היו לה שינויים הורמונליים בגוף, נכון, התינוק לא יצא משם, אבל היא גם צריכה להגיע לפיזיותרפיסטית. למה זה לא דיפולט? כי אנחנו במדינת ישראל ויש פה משאבים מוגבלים, בצרפת זה כן דיפולט. זאת אומרת, בצרפת אישה לא משתחררת מבית חולים לפני שהיא עוברת אצל פיזיותרפיסט לרצפת אגן. צרפת הרבה דברים שונים, אבל זה אחד מהם, כן. למה? שוב, יש משאבים מוגבלים. היום המודעות עלתה משמעותית, כאילו, מגיעות אליי נשים פעם ראשונה סביב גילאי 20, אפילו מתחת,
גילאי 30-40, וגם מגיעות אלי נשים פעם ראשונה בגילאי 70-90. וואו. אז בכל הגילאים המודעות עולה, ובאופן כללי נשים יותר מגיעות לפיזיותרפיה לרצפת אגן. בין אם פרטי ובין אם בקופה. אוקיי. אז איך אני יודעת מתי אני... מבחינתי? נניח ואני לא אומרת, אני אלך בכל מקרה כדי לבדוק. מתי אני יודעת ש... שיש איזשהו עניין ואני צריכה לבוא? שוב, אם משהו שאמרתי עכשיו מדבר אלייך, בין אם זה מערכת השתן, המין, העיכול, יש לך איזשהם סימפטומים ברצפת אגן? אם עברת הריון ולידה ומעולם לא היית, אם את לא מצליחה להתגבר על משהו לבד, יש לך דליפת שתן, עשית קצת תרגילים, זה לא מסתדר, בואי לפיזיותרפיסטית לרצפת אגן, זה יעזור לך פשוט להתקדם מהר יותר למטרה שלך. אני רוצה לזרוק עלייך כמה סיטואציות, ותגידי לי, האם הן נורמליות או לא? זאת אומרת, כי יש הרבה פעמים שאת אומרת, אולי אני סתם היסטרית, אולי זה לא נורא, אולי זה יעבור מעצמו, אוקיי? אז בואי זה, ואם עולות לך לראש עוד כל מיני סיטואציות, אז את מוזמנת. אבל האם זה נורמלי לחוות דליפת שתן בהיריון מתקדם? זאת אומרת, כבר ממש לקראת הלידה. בוא נבדיל בין נורמלי לנפוץ. אוקיי, נראה לי, כי חשוב. זה נכון גם בהמשך. זה תואם סיטואציה שיהיו דליפות שתן בהיריון מתקדם, שוב, כי יש פה משקולת על השלפוחית, יש פה לחץ מכני. אני לא יכולה להראות פה, אבל הרחם ממש יושבת על השלפוחית שתן, היא ממש לוחצת. בנוסף לזה שמתחת השרירים הם קצת יותר רפואיים, אני עושה במרכאות כי הם לא באמת יותר רפואיים, יותר קשה להם להיכנס לעבודה כי השליטה המוטורית קצת יותר קשה בסוף הריון, וכי יש התרקחות של הרקמות, וכי לפעמים יש דליות, ויש כל מיני מצבים. אז גם מלמעלה, מלמעלה יש לנו איזשהו עומס, מלמטה יותר חלש, ולכן מאוד נפוץ שיש דליפות שתן בהיריון בכלל, גם בשבועות מוקדמים יותר. אבל בוא רגע נבדיל בין נפוץ לנורמלי, כי מבחינתי בנורמלי לא צריך לטפל. בנפוץ אין סיבה שלא נטפל. המון אנשים מתמודדים עם סכרת. זה אומר שאת לא תתני להם אינסולין? לא. נכון. כאילו, כל מי שיש לו סכרת, אני אתן לו אינסולין. למה? כי אני אתן לו את התמיכה הזאת. אותו דבר עם דליפות שתן בהיריון, אותו דבר עם כאב ביחסי מין, אותו דבר עם כל הדברים. אחת משלוש נשים תתמודד במהלך חיה עם דליפת שתן. זאת אומרת, אם אנחנו שלוש נשים בחדר, אחת מאיתנו יהיה לה דליפת שתן. 40% מהנשים התמודדו עם כאב ביחסי מין במהלך חיים. האם זה אומר שלא צריך לטפל בזה? לא. יש איזושהי חשיבה שאם יש לי כאב ביחסי מין, אוקיי, בפעם הראשונה כואב. אוקיי, גם בפעם השלישית כואב. מתי זה כבר הופך להיות, אוקיי, אני צריכה לשים על זה את האצבע? יש נשים שזה יהיה אחרי פעם אחת, ומגיעות אליי נשים שבוע אחרי חתונה, ויש נשים שמגיעות אליי גם 10 שנים אחרי חתונה, או אחרי שהם התחילו לקיים יחסי מין, לא משנה. אז אצל כל אישה זה יהיה אחרת. אני מבחינתי, אם סובלים, ויש לזה פתרון, יש לי פתרון, אז למה לא? כי יש איזושהי דעה רווחת, לפחות ממה שאני שמעתי, שבהיריון מתקדם, או ממש ממש אחרי לידה, הכל רגיש והכל חלש והכל עייף, וזה בסדר, זה יעבור. אני שמה כזה בצד את השבוע של אחרי לידה, כי מבחינתי בשבוע של אחרי לידה, או בוא נגזים שבועיים אחרי לידה, הכל יכול לקרות, דליפות שתן, צואה, פיסורה, דחור, כאילו הכל, כל הדברים שתוכל לדמיין יכולים לקרות. אני לא אומרת אם אתם מקשיבות לי ואתם עוד לא בהיריון או בלידה, לא להילחץ. זה כיף, זה לא אומר טוב. שזה יקרה, לא אומר שזה יקרה לכן, אבל זה לא אומר שום דבר על רצפת הגן שלך. אם זה נשאר איתך כבר שבועיים אחרי לידה, או בסוף הריון, אז כן כדאי להתייחס לזה. הרבה פעמים לנשים יש דליפות שתן בסוף הריון, הם ילדו וכל העומס הזה יעבור. זה לא אומר שלא צריך לטפל בזה. זה אומר שעכשיו זה לא מפריע לה לתפקוד, אבל זה כן מראה לי משהו על התפקוד של רצפת הגן שלה, שכשהיא תעלה את העומסים, בין אם זה יהיה באימון, בין אם זה יהיה בהיריון הבא, אז כנראה שמשהו יתעורר שם גם. אז במקום לחכות שזה יגיע ואז לטפל, כבר למנוע את זה עכשיו. הרבה יותר קל לנו למנוע ברפואה מאשר לטפל. הייתה לי מתאמנת לפני כמה שנים טובות, שעברה 7 לידות, והיא פשוט קיבלה את העובדה שהיא לא יכולה לקפוץ. זאת אומרת, זה הדבר הראשון שהיא אמרה לי כשהיא הגיעה להתאמן. האם זה תקין? האם אחרי לידות מרובות, או אפילו 2-3, זה הגיוני להגיד, אני לא יכולה לעשות, אני לא יכולה להרים כבד מדי, אני לא יכולה לקפוץ. שוב, מה היא מרגישה?
האם משהו מפריע לה, האם יש לה דליפות שתן, האם יש לה כובד? בגלל דליפת שתן, כן, כן. אוקיי, אז הרבה פעמים נשים שואלות אותי, דליפות שתן עושות נזק לרצפת אגן? סליחה, האם קפיצות עושות נזק לרצפת אגן? ואני אומרת שלא, קודם כל לא. אין שום דבר שאת יכולה לעשות בעצמך שבאמת יעשה לך נזק. כן, יש לנו עומסים, בסדר? שוב, אם קודם דיברנו על עומס שהוא הריון, אז פה אנחנו מדברים על עומס שהוא קפיצות או אימונים. אז אם ביום יום היא לא מרגישה דליפות שתן, והיא מרגישה את זה רק באימונים, כנראה שאימונים זה עומס שהוא גבוה יותר לרצפת אגן. זה לא אומר שזה יגרום לה לנזק ולהחמרה של הדליפות. ואז נשים שואלות אותי, אוקיי, אבל אז יש לי דליפות באימונים, מה לעשות? להתאמן או לא להתאמן? אז אני אומרת להם, זה תלוי בכם. ויש נשים שיגידו לי, אין סיכוי, יש לי דליפות שתן, אני בחיים לא אעשה קפיצות. כל עוד יש לי דליפה, אני בחיים לא אקפוץ באימון. ואני אומרת להם, סבבה, לגיטימי. בוא נחזק את רצפת אגן, בוא נעבוד על רצפת אגן, זה לא תמיד רק חיזוק. בוא נעבוד על רצפת אגן, נשפר את התפקוד, ואז לאט לאט נעלה לך את העומס עד לרמה שזה התפקוד שלך, בין אם זה ג'אמפינג ג'ק, בין אם זה פחות מזה. ויש נשים שאומרות לי, הדס, לא משנה מה תגידי לי, אני לא מפסיקה לרוץ, אני לא מפסיקה לקפוץ, ואני אומרת להם, סבבה, לגיטימי, ואז אני מגששת, אני יכולה להוריד קצת את העומס של האימון שלך. הרבה פעמים אני אגיד לה, אוקיי, בוא נעבוד על רצפת אגן, ובמקביל נוריד לך את העומס, נגיד, ל-80%, בין אם זה ריצות, אז ריצות איטיות יותר, בין אם זה קפיצות, אז איך אפשר לקפוץ שפחות יעמיס לך על רצפת אגן, וככה במקביל אנחנו עובדות. אז כל אישה היא משהו אחר. זה לא, כן חשוב לי להדגיש לכל אישה שקפיצות, ריצות לא עושה נזק לרצפת אגן, אבל כן בקפיצות ובריצות שזה עומס שהוא גדול יותר, שם רצפת אגן יכולה לבוא לידי ביטוי יותר בקלות. כבר נגענו בזה, אבל אני כן רוצה לשים על זה דגש. האם זה נורמלי לחוות כאבים ביחס אמין? לא. אבל רגע, שוב, אם אישה עכשיו שומעת אותי וכואב לה ביחס אמין, היא תגיד, מה זה לא נורמלי? אם זה לא נורמלי, אז למה כואב לי? או משהו כזה. אז זה מאוד נפוץ, בסדר? המחקר היחידי שעשו בישראל, זה היה בהדסה, לקחו נשים לפני לידה ראשונה, זאת אומרת, לא לקחו את ההיריון כמשהו מתערב, ושאלו אותן, האם אתן סובלות או סבלתם מכאב ביחסי מין יותר משלושה חודשים? 41% מהנשים ענו שכאב להן ברמה מסוימת יותר משלושה חודשים. אז זה מאוד נפוץ. זה לא אומר שצריך לתת לזה להמשיך לקרות. כאילו, אם אפשר לטפל, אני לא אמרתי, אבל אני פעילה בארגון שלמה, שזה הארגון הישראלי לוולבודיניה, שעוזר לנשים שמתמודדות עם כאב ביחסי מין. המון נשים סובלות מכאב ביחסי מין. פיזיותרפיה לרצפת אגן זה בין הטיפולים הראשונים שעושים, אבל זה יכול להיות גם טיפול מיני, ויש רופאות נשים שמומחיות למחלות במבוא הריה. וזה יכול להיות גם טיפול מיני רגשי, יוגה נשית, ריקודי בטן, יש המון המון דברים. ואם יש כאב ביחסי מין, הדבר הראשון שאני אומרת, אגב, בניגוד לדליפות שתן שאני אומרת, סבבה, יש לך דליפת שתן, לא נורא שתקפצי וקצת יהיה לך דליפה, פה אני אומרת, תעצרי, אל תעשי משהו שכואב לך. כי מיניות והמוח שלנו הוא דבר נורא מורכב, וברגע שאת עושה משהו שכואב לך, את מלמדת את המוח שלך שמיניות שווה כאב. אז קודם כל, את עוצרת, לא עושה משהו שכואב לך. יש עוד הרבה דברים שהם לא כואבים. בדרך כלל, מה שכואב זה הכניסה לנרתיק, חדירה. גם את המילה חדירה אני לא אוהבת, אבל בסדר. וחדירה היא בעצם רק פרקטיקה אחת מבין רבות, ולכן אני אומרת, סבבה, חדירה, אל תעשי, יש עוד דברים. תעשי דברים אחרים שנעימים לך, שטובים לך, למדי את המוח שלך, שמיניות לאו דווקא שווה כאב, במקביל תגיעי לטיפול, תטפלי בסיפור הזה, שגם את זה תוכלי, אבל לא, אם יש כאב ביחסי מין צריך להתייחס לזה. זאת אומרת, זה לא, זה מאוד נפוץ, זה לא לא נורמלי, אבל זה בהחלט לא תקין. שוב, אני לא רוצה להכניס לנשים שמשהו לא תקין בגוף שלהם. אבל אם זהו, אני מתקשה למצוא מילה, כי זה כן נורמלי, זה כן תקין, זה כן יכול לקרות. אם משהו מפריע באיכות חיים, כדאי לטפל בזה. בסדר? זה בכל דבר בחיים, בין אם זה כאבי גב, כאבי כתף. זה לא משהו שאת אומרת, בסדר, לא נורא, יעבור, זה יעבור מעצמו. לא, להפך, ואני חושבת שכדאי להגיע לטיפול כמה שיותר מהר, כי גם בכאב ביחסי מין וגם בדליפות שתן, מעורבים פה הרבה מרכיבים רגשיים. וככל שעובר הזמן ואת לא מטפלת בזה,
קצת יותר מורכב להיפטר מזה. האם יש משהו כזה שכן יכול לעבור מעצמו? זאת אומרת, זה כן... גם כאב ביחסי מין יכול לעבור מעצמו. שוב, אם אישה היא קשובה לעצמה, גם כאב ביחסי מין יכול לעבור מעצמו, גם דליפות שתן יכולות לעבור מעצמן. אישה, גם אם היא לא תחזק את רצפת הגן שלה בכלל אחרי לידה, בשנתיים הראשונות אחרי לידה יש איזשהו שיפור ספונטני. חיזוק ותרגול ופיזיותרפיה לרצפת הגן רק יגרום לזה לקרות מהר יותר. שאלה היא מה יקרה בזמן הזה, האם היא תפסיק להתאמן בזמן הזה? האם היא בכלל לא תפגוש בחורים בזמן הזה? האם יהיה לה איזה שהן בעיות בזוגיות בזמן הזה? אז כמה זמן אני רוצה לסבול? או שלא, בסדר? אבל אני בגישה שמה שמפריע, יאללה לטפל. אז אנחנו עדיין בחידון, האם זה נורמלי או לא. גם נגענו בזה, אבל איזושהי תחושת לחץ וכבדות באגן. אוקיי. אז בוא נדבר רגע על צניחות. הסיבה שאני לא אוהבת את המילה הזאת, כי כשלי אומרים צניחת רחם, אני מדמיינת שעוד רגע הרחם בורח לי בין הרגליים. כן, הוא תכף יולד את עצמו. וזה לא הסיפור, בסדר? כאילו כמו שיש לנו קמטים קצת, יש איזושהי ירידה. עכשיו, שלושת המערכות שיש לנו באגן זה מערכת השתן, המין והעיכול. אז היא יכולה להיות ירידה קלה של השלפוחית שתן, יכול להיות ירידה קלה של הרחם, יכול להיות ירידה של של הרקטום של סוף מערכת עיכול. סליחה שאני יוצרת אותך, זה יכול לקרות גם עם הגיל? כן. כמו קמטים, כי אמרת? כמו קמטים. אוקיי. זה שינויים תואמי גיל. רוב אנשים סביב גילי הפוריות יהיה להם איזושהי צניחה, שוב, אני לא אוהבת המילה הזאת, אבל אין לנו הרבה אלטרנטיבות, אז ירידה. אני קוראת לזה ירידה. ירידה בקיר קדמי של נרתיק, ירידה בקיר אחורי של נרתיק, ירידה של רחם. יש לנו ארבע דרגות שאנחנו מדברות על צניחות. דרגה 1 ו-2 זה הדרגות הקלות יותר. זה ירידה של סנטימטר או עד פתח הנרתיק. פיזיותרפיה, זה הדרגות הנפוצות יותר. פיזיותרפיה לרצפת הגן מאוד יכולה לעזור. לשמר את המצב עד 120 או להעלים את תחושת הכובד, ואפילו טיפה לעלות אם אנחנו מדברות על הדרגות הקלות. דרגות 1 ו-2, למה הן קורות? אחד זה יכול להיות גיל, 2 זה יכול להיות זה הריון. זה יכול להיות כל אומס שקורה בחיים. הריון, לידה, גיל, גנטיקה, מה קיבלת מאמא שלך במתנה. זה יכול להיות מה גורמי הסיכון שיש לך בחיים. נשים שיש להם אלרגיות וכל היום הן משתעלות. או מתעצות, יש כאלה שזה בא אצלם בעונות מעבר. בסריות. או, כן, או נשים שבעבודה שלהם הן מרימות משקלים כבדים. יש לי מטופלת שהיא וטרינרית וכל יום היא מרימה 20-30 קילו. ולא גם... פעם אחת. 10 פעמים, והיא לא עושה את זה תוך כדי שהיא חושבת על רצפת הגן שלה, והיא לא עושה את זה עם טכניקה כמו בחדר כושר, היא פשוט מרימה את הכלב. גם גננות למשל, יש להם... נכון, נכון. גם גננות, גננות זה משקלים קצת יותר נמוכים. כן, זה לא כלב של 30 קילו, אבל זה בכל זאת משקל. 10 קילו ועדיין, נכון, ועדיין. שוב, אז יש גם גורמי סיכון של התעסוקה שלהם, או מה הם עושות ביום-יום, גם גורמי סיכון גנטיים של מה אחוז הקולגן לעומת האלסטין שלהם בגוף. וגם גם גם הריון ולידה יכול להשפיע. אוקיי. פה בסיפור. אז זה דרגות 1 ו-2 ופיזיותרפיה לרצפת הגן. זה כל הדרגות יכולות להשפיע על זה. אוקיי. אז דרגות 1-2 זה הדרגות הקלות יותר. אבל דרגות 3-4 זה כבר שמשהו מציץ החוצה, ממש אפשר לראות במראה משהו שקצת מציץ החוצה. לפעמים פיזיותרפיה יכולה לעזור בדרגה 3, דרגה 4 זה כבר שזה הכל בחוץ. נדיר, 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 אני לא רוצה להלחיץ אתכן, אבל זה יחסית נדיר, ופה כבר אין מנוס מניתוח. בסדר? אבל שוב, נדיר, רוב הנשים הן בדרגות הקלות יותר, ונגיד יותר מזה, רוב הנשים בכלל לא יודעות שיש להן צניחה. מעטות הנשים שירגישו את תחושת הכובד והמלאות הזאת. ולכן כשאת שואלת אותי למה אישה צריכה להגיע לפיזיותרפיה לרצפת הגן, כי היא לא תמיד גם שמה לב שיש דברים שכדאי לשים לב אליהם. ואז אם יש צניחה, אז עובדים על חיזוק, עובדים על... איך לעבוד עם רצפת הגן כשיש עומס, ואני מדברת לא על עומס בחדר כושר, על עומס על רצפת הגן. זה יכול להיות שיעור, ליטוש, קפיצה, צחוק, ריצה. כי לשלב רגליים זה לא מספיק. זה יכול להיות אחלה טכניקה ביניים, אחלה טכניקת ביניים. זאת אומרת, אם לאישה יש צניחה או דליפת שתן, אז אני אגיד לה, תסגרי רגליים עד שרצפת הגן שלך יהיו יותר חזקים. אבל זה לא מספיק, כי היא לא כל הזמן יכולה לשלב כן. רגליים. בסדר, אז כאילו. רק לשם ההרגעה והשפיות שלנו, לפני שאנחנו נגיע לדרגה 3 ו-4 בירידות וצניחות, אנחנו לא יכולות להגיע לשם בלי לשים לב, בלי לשים לב שמשהו קורה. זאת אומרת, אנחנו נשים לב על הגוף שלנו שמשהו קרה הרבה לפני כן. שזה מגיע את חייבת ניתוח כי הכל בחוץ. כן, את תרגישי ואת תראי ואת... את...
נשים בדרך כלל שמות לב לזה במקלחת, הן כאילו נוגעות באזור והן רואות את זה, או אני בדרך כלל ממליצה לנשים, מדי פעם תסתכלו על הנרתיק שלכם, תראו איך הוא נראה, תשימו לב אם יש שינויים. כמו שיש בדיקת שד עצמי, תסתכלו על הנרתיק, תראו, ואנשים אומרות לי, הן באות אליי בגיל 70, מעולם לא הסתכלתי על האזור, אני אפילו לא יודעת להגיד מה היה לפני 20 שנה, אז אני אומרת, תסתכלו על האזור, גם אם הכל בסדר, עוד 5 שנים משהו ישתנה, אתם תדעו האם משהו נראה שונה, או כי כשאת מגיעה לפיזיותרפיסטית, עם צניחה, או עם דליפה, או עם כל דבר, כאב ביחסים, אני לא יודעת להגיד לך איך זה נראה לפני זה. אני יכולה לנחש, האם זה נראה משהו חדש, האם נראה שמשהו השתנה, אבל בסוף האישה יש לה את הכי הרבה ידע על הגוף שלה. את יודעת להגיד למה פתאום באמצע החיים, בגיל 30, 40, 50, 60, אפשר לחוות את התסמינים האלה? פתאום לחוות יחסים בכאבי מין, פתאום לחוות דליפות שתן. אז כל אחד מהם זה קצת שונה. כאב ביחסי מין לרוב יש איזשהו טריגר, זה יכול להיות משהו הורמונלי, אין פתאום באמצע החיים. יש תקופה של הנקה, יש איזושהי טראומה, אפילו פגיעה מינית שפתאום עלתה לפני השטח, כאב עצבי, משהו חדש, יש כל מיני, משהו מבני כבר פחות נפוץ, או משהו, אז אין פחות דברים נפוצים שמגיעים בבת אחת, אבל בדרך כלל יש איזשהו טריגר, כנל דליפות שתן, יכול להיות שהשרירים היו חלשים הרבה זמן, ואם היית רצה היית שמה לב לזה, או אם היית קופצת היית שמה לב לזה, ופתאום שבוע שאת חולה בו. אז את פתאום שמה לב שרצפת הגן שלך חלשה יותר, כי את כל היום השתעלת או כל היום התעטשת. אז לרוב זה איזשהו עומס יתר כזה שפתאום חושף את זה. כנל צניחות, צניחות לא קורות ביום אחד. שבוע אחרי שבוע, שנה אחרי שנה, משהו לאט לאט מתקדם, ואז יכול להיות איזה אירוע של שיעול משמעותי, או שוב, זה לא שיעול אחד, אבל תקופה כזאת היא של עומס על רצפת הגן, ופתאום את תשימי לב, שום דבר לא השתנה. את זאת ששמת לב לזה. אז גם פה, כאילו, אפשר להיות רגועים, הדברים לא קורים בבת אחת. לרוב הדברים נבנים בהדרגה, ואני כן מאמינה שלא משנה באיזה גיל את מגיעה. האישה הכי מבוגרת שהגיעה לה הייתה בת 95, לא משנה באיזה גיל, פיזיותרפיה רצפת הגן יכולה לעזור. טיפול יכול לעזור. בואי נדבר על אחד המיתוסים הכי ותיקים שיש. האם אימוני כוח פוגעים ברצפת האגן ויכולים לגרום לצניחת רחם? לא, קודם כל. טוב מאוד, תודה בזה. רבה. סיימת אפשר ללכת. קודם כל לא. אני אגיד שיש הרבה מיתוסים סביב רצפת האגן. בכלל זה איזה מושג שאנשים זורקים כל הזמן, רצפת אגן, רצפת אגן, בשיעורי פילאטיס, בשיעורי, באימוני כוח, תמיד זורקים את זה, ואני לא חושב שאנשים יודעים לגמרי. מה אפילו קורה שם. אפילו מדריכות פילאטיס לא תמיד מודעות לאזור הזה. כאילו הן אומרות, תסגרו סוגרים, אבל מה זה תסגרו מה סוגרים? זה אומר? איך לסגור סוגרים? מה? אז אנחנו רואים כאילו במחקרים קודם כל שמדריכות פילאטיס, 30% מהאוכלוסייה, לא יודעת לזהות את שרירי רצפת הגן שלה. כאילו, תגידי לה, לקבץ רצפת הגן, היא לא תדע מה את רוצה, כאילו... היא תזיז את האגן, היא תקבץ את הבטן. היא לא יודעת מה זה. אותו אחוז שכיחות זה גם אצל מדריכות פילאטיס. 30% מהמדריכות פילאטיס לא יזהו בכלל את רצפת הגן, ואז... אני עשיתי קורס מדריכות פילאטיס, ואני יכולה להגיד לך שלא למדנו שם בשום שלב. תמיד אמרו לנו, תזכרו סוגרים ותקבצו קיבוצים, אבל מה זה רצפת הגן פרופר? לא למדנו בקורס. אוקיי, שזה הגיוני, כן, כן. מגיעות אליי, גם הגיעו אליי מדריכות פילאטיס, ואני אומרת להם, תקפצו רצפת הגן, ואומרת לי, מהפופיק, מהבטן, מאיפה אני אמורה בדיוק לקבץ את הרצפת הגן הזאת? אז אני לא זוכרת מה הייתה השאלה הראשונה. השאלה הייתה על אימוני כוח, תכף נגיע גם לפילאטיס. סבבה. אז לא, אז אני אגיד שקשה מאוד לחקור את זה. כשעושים מחקרים, קשה לנקות את כל המשתנים שיכולים להתערב. בין אם זה העומסים שאישה עוברת במהלך היום שלה, מה היא עושה עם הילדים ומה היא עושה בעבודה וכל הדברים שיכולים להתערב, אז קשה לנקות את כל הדברים האלה, אבל כשניסו לחקור ולבדוק האם אימוני כוח מחמירים צניחות, אז לא הצליחו למצוא את זה. אז בואי ניגע שוב בפילאטיס. בשיעור פילאטיס, לא משנה איפה את עוברת אותו, האם זה מכשירים, האם זה מזרן, לא משנה מה, מתישהו במהלך השיעור את תשמעי את המשפט לסגור סוגרים או לקבץ רצפת הגן. האם פילאטיס לבד זה עבודה מספיק טובה וממוקדת על רצפת הגן?
נניח ואני אחרי לידה, כן ולא. נניח ו... כן ולא. אם הכל בסדר אצלך, פילאטיס זה נהדר. אני גם, את לא תשמעי ממני שספורט זה לא נהדר. אז פילאטיס זה תמיד נהדר. אם יש לך איזשהו סימפטום מכל הדברים שדיברנו, בואו ניקח דליפות שתן, כי זה מה שבדקו במחקרים. פילאטיס זה לא מספיק. עשו איזשהו מחקר, בדקו, השוו בין פילאטיס, אימון היפופרסיבי, אימון בתת לחץ, ושיטת פאולה, שיטה עם הסוגרים, וניסו להשוות את זה לפיזיותרפיה לרצפת אגן עם דליפות שתן. ראו שאין אף שיטה שבאמת יעילה לדליפות שתן כמו פיזיותרפיה לרצפת אגן. עכשיו, אני כן רוצה קצת לדייק את המחקר הזה, כי כשאת יודעת לעבוד עם שריר רצפת אגן, לא משנה איזה שיטת אימון תעשי, בין אם זה יהיה חדר כושר, בין אם זה יהיה פילאטיס, בין אם זה יהיה קרוספיט, לא אכפת לי מה, כל שיטת אימון תהיה טובה לרצפת אגן. כשאת לא יודעת להפעיל את רצפת אגן, כשיש לך סימפטומים ברצפת אגן, אז לא משנה מה, תצטרכי גם פיזיותרפיה. אבל הרבה פעמים נשים אומרות לי, אז אני עושה פעמיים בשבוע פילאטיס, איך יש לי דליפות שתן? אני אומרת לה, מה לעשות? את לא עובדת על רצפת אגן שלך. או שאת לא יודעת לעשות את, לא יודעת להפעיל את רצפת אגן. כשאישה מגיעה אליי, אני בודקת לה, האם היא יודעת לזהות את שריר רצפת אגן? מה הכוח שלה? מה הסיבולת שלה? זאת אומרת, מה קורה לאורך זמן? האם היא יודעת לתזמן את שריר רצפת אגן עם מאמץ? אז זה לא מספיק שרק אחד מהדברים יהיה טוב. הכל צריך להיות טוב. ואם משהו איפשהו חלש, אז אנחנו מתעכבים שם. בין אם זה בכוח, בין אם זה בסיבולת, ובין אם זה בתזמון. אז כשאישה יודעת את כל הדברים האלה, היא גם תעבוד נהדר בפילאטיס. היא לא תצטרך את המדריכה שתגידי לה לאסוף סוגרים. נניח ואת רוצה להסביר למישהי, תחזיקי רצפת אגן, תספי רצפת אגן, תסגרי סוגרים, האם זה נכון להגיד, תתפקי לי פיפי. נהדר, עשו איזשהו מחקר, וראו, סורי שאני מדברת במחקרים, וזה כל מה שאני מכירה. נתנו להם כל מיני דימויים, להתאפק לפיפי, לסגור את, לכווץ את רצפת אגן, להתאפק לפלוץ, לכווץ פיטבת. ראו שרוב אנשים מזהות הכי טוב את שריר רצפת אגן, כששולחים אותם לפיטבת, לכווץ פיטבת, או להתאפק לפלוץ. זה הדימוי שהכי עוזר לנשים להבין מה רצפת אגן עושה. וכשאת מנסה לסגור פה או לסגור שם, לא משנה מה, ההתכווצות ברצפת האגן היא אותה התכווצות? כן. שריר רצפת האגן, זה, שוב, אם אנחנו חוזרים להרסל, זה הרסל אחד. בהרסל הזה יש לנו שלוש פתחים. הסוגרים השטחיים, נכון, יש לנו שריר טבעתי לפי טבעת, ויש לנו שריר טבעתי לשופחה, אבל גם יש לנו שריר שהוא שמינייה. שברגע, שהוא עוטף את שני הסוגרים, שברגע שפית הבת נסגר, גם השופחה נסגרת. ברגע שאת מרימה את רצפת אגן, הכל מתכווץ. זאת אומרת, את לא יכולה לבחור לכווץ פתח אחד ופתח אחד לא. אם את ברמה מאוד מתקדמת, את כן יכולה. אבל בגדול לא. כן, לא, אבל בגדול לא. בגדול, זה מאוד קשה להפריד, אבל כן. אז אנחנו נעזרים בזה גם כשיש סימפטומים, נגיד אישה ש... קשה לה לכווץ את הנרתיק, אז אני אומרת לה, אוקיי, תכווצי מאחורה, או אישה שיש לה פיסורה וכואב לה לכווץ פית הבת, סבבה, תכווצי מקדימה. אז אנחנו נעזרים בשני הפתחים, אבל זה לא אומר שאם תגידי לאישה להתאפק לפיפי, זה לא יעבוד. פשוט אחוז פחות קטן באוכלוסייה יבין מה את רוצה ממנו. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך לסיכום, האם עכשיו כשאני מקשיבה לפרק הזה, ואני באוטובוס, אני שוטפת כלים, אני מנקה את הבית, האם יש דרך שבה אני יכולה לבחון את רצפת האגן שלי, והאם היא חזקה כמו שהייתי רוצה שהיא תהיה? אוקיי. אם שום דבר שדיברתי עליו היום לא מדבר אלייך, אין לך דליפות שתן, אין לך תחושה של כובד, מעולם לא היית בהיריון, לא עברת לידה, אם שום דבר לא מפריע לך ברצפת האגן, אז הכל טוב. רצפת אגן שלך כנראה מתפקדת. פשוט לא להתעסק בזה. פשוט לא להתעסק בזה. לעשות אימונים. מראים שכשנשים עושות אימונים, הן עובדות גם על רצפת אגן שלהם. זה לא צריך להיות ספציפי לזה. אם משהו מפריע לך, אז תבואי לפיזיותרפיסטית לרצפת אגן. זה לא תמיד עניין גם של חולשה. כאילו, את הרבה שואלת אותי על חולשה ברצפת אגן. זה לא רק חולשה. זה שריר רצפת אגן, לפעמים צריכים לדעת להתכווץ, לפעמים צריכים לדעת להרפות, אם הם בשירותים והם לא יצליחו להרפות. אם את ביחסי מין ואת לא מצליחה להרפות, לא תתאפשר כניסה. שריר רצפת אגן צריכים לדעת לעבוד בשליטה. הם צריכים לדעת מתי להתכווץ, מתי להרפות, ולעשות גם את ההרמוניה ביניהם. אז כששום דבר לא מפריע לרצפת אגן, כנראה ששריר רצפת אגן שלך מתפקדים כמו שצריך. אם אחד מהדברים קשים לך, אם קשה לך לכווץ, אם יש חולשה או לחילופין, אם קשה לך להרפות, אז משהו בשליטה הזאת נפגע, וכנראה זה יתבטא באיכות חיים שלך.
אם משהו מפריע באיכות חיים, אני בעד להגיע לפיזיותרפיה לרצפת אגן. זאת אומרת, ספציפית כאן זה כן סוג של שחור או לבן. אם הכל בסדר, אז הכל בסדר, ואם יש איזושהי בעיה, אז את כן ממליצה להגיע לפגישה עם פיזיותרפיסטי לרצפת אגן. ושוב, אני פיזיותרפיסט לרצפת אגן, אז אני לא מאוד אובייקטיבית, אבל אני חושבת ש... אני חושבת שזה בסדר. ואין אישה שלא לא, לא יתאים לה מתישהו במהלך חייה להגיע לפיזיותרפיסטית לרצפת אגן. אוקיי, אז אנחנו, מי שצופה בזה ביוטיוב, אז באמת את כל הכישורים למדיה שלך אנחנו נשים בתיאור, אבל למי ש... בשביל מי שמאזינה בספוטיפיי או באפל פודקאסט, איך אנחנו מוצאים אותך במדיה? אפשר לחפש הדס גליישר בטיק טוק, פייסבוק, אינסטגרם, או בגוגל. ומשם גם לקליניקה כן. שלך, כן. אם צריך. כן, אני מקבלת במודיעין, במרכז ליגד. אני עושה, ברצפת אגן אני מקבלת בקליניקה, אבל אני עובדת גם בפציעות ספורט, אז זה גם בקליניקה וגם בביקורי בית, מי שצריך. מעולה. אז למי שצריך, יודע לאן לפנות, מי שצריכה. כן. תודה רבה. תודה רבה שבאת. היה לי ממש כיף לדבר איתך. איזה כיף. תודה רבה. תודה שהערכת אותי.